שלום רב לכם, כאן גילה. אז אני יושבת לי כאן, הלילה של תחילת ה-28 למרץ 2026. זה היה יום שישי בלילה, טלוויזיה ברקע מספרת לי שהנה יש עוד שיגור ועוד שיגור ועוד שיגור, בכל אזורי הארץ, במרכז, בדרום, איפה לא, וכל הזמן יש אזעקות, התראות וטילים, וטילים נשלחים גם לעבר האמירויות או לעבר מקומות נוספים, וזה כאילו שהאיראנים חוגגים פה ניצחון, כי הנה הם מתישים אותנו, והנה מגיע אחר הצהריים, ופתאום מתפרצת הידיעה על ג'יי די ונס, שרוצה לסיים ולהסתלק. זהו, נגמר. זה יוצר אצלנו פתאום תחושה שמשהו פה לא מסתדר, ממש לא מסתדר. וזה מתחיל להלחיץ לא רק אותי, אלא את כולנו. הנה, תראו מה שהם מפרסמים לנו בוויינט, במבזקים, בערך ב-5-6 אחרי צהריים, ב-28 לשלישי 2026, חודש ימים אחרי שהתפרץ מבצע שהגה תארי. תסתכלו מה מפרסמים לנו. הרמטכ"ל דיבר שכאילו יש קשיים בצבא הגנה לישראל, והנה קליבאף, יושב ראש הפרלמנט האיראני, שאולי איתו מנהלים משא ומתן, מצטט ישר את הרמטכ"ל, תגובת איראן תאיץ את קריסת הצבא הישראלי. אתם מבינים? מבחינת איראן אנחנו כבר קורסים, אנחנו כבר מותשים, הנה כבר מתפרסמים כל מיני ידיעות על שינוי ביירוטים, והנה החץ 3 כבר מאוד יקר, ואני לא יודעת עד כמה זה יעיל להשתמש באמצעים יותר זולים, ואני כבר לא יודעת אם חסרים מיירטים, לא חסרים מיירטים, זה כבר אנחנו לא יודעים, ואנחנו יושבים פה מותשים ולא ישנים בלילות, ופה מזג האוויר, או לא יודעת בדיוק מה מאפשר להם להוציא יותר טילים, אלוהים אדירים, זה לא נגמר. אז ברור שקליבאף יצטט את הרמטכ"ל הישראלי, למה לא? הם שותים בצמא את כל מה שמתפרסם בתקשורת הישראלית, במיוחד בערוצי הרצצת, 12, 13, 11, אבל הנה ג'יי די ונס, סגן נשיא ארצות הברית, אפשר לטעון שהשגנו את רוב היעדים הצבאיים מול איראן. סגן ארצות הברית ג'יי די ונס אמר בריאיון לעיתונאי האמריקני השמרני בני ג'ונסון, כי השגנו את רוב היעדים הצבאיים שלנו מול איראן. אפשר לטעון שהשגנו את כולם. הנשיא טראמפ ימשיך עוד קצת, מה זה עוד קצת? כדי לוודא שלא נצטרך לחזור לשם במשך הרבה מאוד זמן. אז איפה בדיוק הדברים עומדים לגבינו, זה לגמרי לא ברור. אז אני כבר מסתכלת, והסתכלתי שוב במפה של דונלד טראמפ, ובדקתי את המעברים האסטרולוגיים, וערכתי פה תקשור, וביקשתי אישור בספר התהילים, וממש נפלתי מהכיסא, כי כל הזמן אני חוזרת לאותו חזון של המזרח התיכון החדש, שראיתי עוד ב-24 ליולי שנת 1924 בתקשור באור בעיר, שראיתי את כל המזרח התיכון ואת כל העולם משתנה. אז בשידור הזה אני רוצה להראות לכם מה שעולה כאן מכל הכלים שלי, מהכוכבים, מהתקשור, מהכתובים, ולא משנה מה נראה כאן על פני השטח, אולי יש פה תהליך עמוק שקורה מתחת לפני השטח, ואני מזמינה אתכם להסתכל יחד איתי, ובואו ננסה להבין מה באמת מתבשל כאן, מעבר לכל כותרות, ומעבר לכל, גמרנו, הראש שלי כבר לגמרי מנופח מיושבי האולפנים, לא משנה מאיזה ערוץ. בקיצור, מה אני אגיד לכם? טראמפ בנאומים שלו ממשיך להישמע מבולבל, לא לפה ולא לשם, כן יש הסכם, אין הסכם, כן הוא חושב שהם כבר שילמו מספיק את המחיר, כן הוא רומז שכדאי להם, ובאולפנים כמובן הפרשנים משתוללים, כל אחד אומר משהו אחר.
וכאמור, אני ממש לא מבינה מה הולך כאן. אז בואו נראה. השינוי הגורלי במפת טראמפ. בואו נראה מה מרקורי בנסיגה בדגים עשה לו. כשאני מסתכלת על המפה של טראמפ, אני רואה דבר מאוד מעניין. הוא עבר שינוי בלתי רגיל מאז שהתחיל מבצע שהגת הארי, וגם לפניו. מרקורי נכנס פה למזל דגים ב7 לפברואר 2026, והוא זז שם מהר מאוד עד שהוא האט ב-21 לפברואר, והוא התחיל את הרטרו שלו ב-22.5 מעלות דגים. הנה אני מראה לכם כאן. המקום הזה, כל הדגים כאן, הוא בית 7 אצל טראמפ, הבית של שותפויות, סולידריות והרצון שיתמכו בו. אממה, זה יוצר זווית קשה לציר של הראש וזנב דרקון, שזה נמצא בתאומים, בית 10, בית השלטון. הנה כאן. כלומר, העצירה ותחילת הנסיגה הייתה בדיוק פה בזווית קשה לאורנוס שמש ולראש דרקון שלו, ולירח פה בקשת, בבית 4. ואז הוא נכנס לדילמה מאוד קשה, בין מה שקורה בבית ובין המסר שהוא הפיץ ומפיץ כלפי חוץ, כי פה זה ירח בקשת. אז מרקורי התחיל את הנסיגה שלו ב-26 לפברואר, הנה כאן, בדיוק יומיים לפני שפרץ המבצע באיראן. בשבוע הראשון של המלחמה, עד 7 למרץ, מרקורי הלך בזווית מאוד מאוד קשה, לכל הציר הזה של הראש וזנב דרקון. אני חושבת שבתקופה זו, טראמפ יותר נהיה מודע לגורליות שלו. כי זה היה רטרו מאוד גורלי, זה רטרו שמשנה גורל, משנה מציאות, משנה חשיבה, משנה הכל, גורם להתפכחות, כי זה פה ב-90 מעלות לראש דרקון, ממש פה בנקודת האמצע, וב-90 מעלות לזנב דרקון. ברור גם שקשה מאוד לקבל החלטות והכרעה, כאשר מרקורי עוד עושה רטרו מול הציר הזה, ועוד במזל דגים. עכשיו הרטרו הסתיים ב-19 למרץ 2026, ומרקורי התחיל ללכת קדימה, ונכון לעכשיו, כן, 28 למרץ 2026, מרקורי כאן הוא רק ב10 מעלות, הנה כאן. הוא עדיין לא הגיע לשליש האחרון של מזל דגים, לאזור המעלה 20, להיות בזווית מדויקת שוב פעם, שזה כאילו הפעם השלישית, לראש ולזנב דרקון. עוד לא הגיע לאזור הזה של ה-20-25 מעלות בדגים, כדי להיות בדיוק מול ציר הדרקונים, והאורנוס שמש ראש דרקון, וגם הירח, ולכן בינתיים הוא בודק את השטח וזה בסדר גמור. אבל הנה אנחנו עוברים עם הכוכבים בקרוב לתעלה. כל זה יתחיל לקרות במיוחד בסביבות 7 לאפריל. אוקיי? וזה בדיוק התאריך שהוא נתן לאולטימטום שלו, כלומר הוא בודק את השטח, כי יש כאן דבר נוסף. בינתיים גם מרס כוכב המלחמות, הנה זה מרס, וכרגע גם הוא נמצא כאן בדגים, והוא בהחלט נמצא בזווית של 90 מעלות, עוד פעם, לציר
דרקונים, לאורנוס, לשמש, לירח, הוא נמצא כאן, וזאת זווית משמעותית, כי במפת הלידה ישנה זווית בין שמש, אורנוס, ראש דרקון ומרס במפה. אוקיי. אבל המיקום של מרס כיום הוא ב-150 מעלות כאן לעצמו, הוא נמצא פה בבית 12, הבלתי נודע, אז בוא נגיד שטראמפ מרגיש מבולבל, או לא בדיוק מבולבל, אלא הוא מבין שהוא צריך לבדוק את השטח, והוא מבין שאי אפשר כרגע להחליט, אז מתי יקרה השינוי הגדול? כאשר מרס יעבור למזל טלה ב9 לאפריל פה. אבל גם מרקורי יעבור לשם, כלומר, הם עוד ייפגשו כאן במזל טלה. עכשיו, מה המשמעות של מזל טלה? מזל דגים זה אצלו בבית 7 בית השותפויות, ולכן הוא אכל, איך אגיד, אכל אכזבות מאי שותפויות עם המצב, במיוחד מהמדינות האירופאיות, והוא ראה שישראל יש שותפה אמיתית. אז הכוכבים יעברו לטלה בבית 8, ובית 8 זה הבית של הקרב, הצורך לקבל החלטות קשות, לחתוך דברים משמעותיים, זה מצב כבר של קיצוניויות על החיים ועל המוות, אי אפשר לדשדש יותר, אי אפשר לדשדש, אז הנה מרס ומרקורי יהיו כאן בטלה, והם ייפגשו פה ב-20 לאפריל. אז מה הכוונות הנסתרות ומה התעתוע? תראו, ב1 לאפריל, זה יהיה ליל הסדר, ונוס נכנסת למזל שור. זה בית 9, ומזל שור הוא מזל פרקטי, מנסה לחפש שותפויות, אולי הסכמים עם אוריינטציה כלכלית, אולי הוא כן יעשה את השיקולים הכלכליים, טראמפ מבין מה הוא עושה. הרי יופיטר כבר התיישר, והוא כבר הולך פה קדימה, במזל סרטן, בית 11, בית החברה של טראמפ. כלומר, הוא מתמודד עם סולידריות חברתית שלא תמיד חזקה. כי ונוס היא תעשה כאן זווית חיובית. אז אני לא יודעת עד כמה ג'יי די ואנס, סגן הנשיא, אולי מייצג את עצמו, או שגישה מסוימת של טראמפ. כי זה, איך אומרים, זה לא הכי מסתדר, כי מצד אחד, תראו, יש כאן את השור ואת הסרטן, שזה סולידי, אבל מצד שני, הכוכבים פה עוברים לטלה, לבית 8, תכף נדבר שגם השבתאי כאן, וגם הנפטון כאן, אז זה לא בדיוק הולך לכיוון של הסכמים והכרעה. אז בואו נראה, בסוף מרץ, תחילת אפריל, אבל היופיטר כאן, כן, שהוא כבר מתקדם, הוא כבר מתחיל לעלות כאן על המרקורי, ולעשות זווית כאן לנפטון במאזניים. 90 מעלות, וזה גורם לו לפעול מתוך תחושת בטן ולהגיד, זה מה שאני רוצה וזה מה שצריך לעשות. הנה. כלומר, המסקנה שלי היא, שיש לו כוונות נסתרות, הוא יודע בדיוק מה הוא רוצה לעשות, אבל הוא בכוונה מתעתע כרגע באנשים, כי הוא מרגיש שהוא לא יכול לגלות להם את מה שהוא חושב, והוא מסתיר, בעודו בוחן את הדברים. זה מה שכאן נראה לפי המפה. אז מה הכוונות הנסתרות של טראמפ בין הסכם מתקרב לבין מכת מחץ? במפה של טראמפ קיימות כרגע כוונות נסתרות מובהקות, כי ב-31
למרץ, 1 לאפריל, ונוס היא פה בשור, נכון? ישירות לבית 9, שזה הבית של חול וכן הלאה, והיא כן, יוצרת זוויות חיוביות פה, למזל סרטן בבית 11. ואז המשמעות היא שהוא הולך לשדר לציבור שוב ושוב ושוב, הנה הסכם מתקרב, הנה הסכם מתקרב, כי גם יופיטר פה. עכשיו גם ונוס ויופיטר עתידים ליצור את הזווית החיובית פה, כאשר הוונוס היא בשור והיופיטר היא בסרטן, בשביבות ה-10-11 לאפריל. כלומר, כלפי חוץ הוא ימשיך לדבר ולומר, הנה זה קרוב, הנה הם הסכימו, הנה זה מגיע, הנה זה מגיע, אבל בינתיים הוא מחזק את הקשר האמיץ עם ישראל, כי ונוס בשור במפת ישראל, נופלת בבית 7 בית השותפויות, הרי ישראל היא מזל שור, אז זה מה שפה רואים. וגם ונוס מתקרבת לזווית חיובית לשבתאי, כאן, אתם רואים, במפה של טראמפ, וזה גם זווית חיובית לעצמה, כלומר, היא פה, היא מתקרבת פה לרום השמיים, אתם רואים? שזה מאוד מאוד משמעותי, שזה לקום, שזה פסגת השאיפות במפה, הרום שמיים, שהוא פה בזווית חיובית לשבתאי ולוונוס כאן בסרטן. מה שנותן את ההרגשה שהנה הוא הולך לסדר את הדברים מבחינה כלכלית, במיוחד נושא הנפט. אבל מצד שני, מתחת לפני השטח קורה דבר אחר לגמרי. שבתאי נכנס יותר ויותר למזל טלה, ושבתאי הוא כוכב של עשייה ואחריות ומחויבות, גם אם זה קשה, וזה נכנס כאן לבית 8, וזה ממש נעמד כאן, אתם רואים? נעמד כאן ב-90 מעלות למרקורי במזל סרטן, כאן, ככה. מה שמקשה עליו להעביר את המסר לציבור, אבל הוא יהיה חייב לעשות את זה, ולא תמיד זה יהיה לפי מה שהציבור חושב. בוא נגיד דבר כזה, הרי ארצות הברית היא מזל סרטן, וכל המזל סרטן הזה נופל על כוכבים במפה של ארצות הברית. ובינתיים מה שקורה, היות והוונוס מתקרבת פה לזווית חיובית לשבתאי פה ולוונוס לעצמה, אז הוא הולך לתת הרגשה שהנה הולך פה לסדר את הדברים. אבל השבתאי שנכנס יותר ויותר לטלה בבית 8, וגם הוא הולך פה לעמוד מול המרקורי, אז זה משדר לנו כאן דבר אחר. עכשיו למה? כי מרס ושבתאי ייפגשו, והם ייפגשו כאן במזל טלה, וזה כוח עצום, וזה בית 8, כי מרס ייכנס לטלה, אמרנו, ב9 לאפריל. והוא ייפגש עם שבתאי ב18 לאפריל, וגם אז המרקורי נכנס לטלה ב15 לאפריל, וכל שלושת הכוכבים האלה ייפגשו בסביבות ה-20 לאפריל, וזה נורא מעניין, זה יוצא סביב יום העצמאות של מדינת ישראל. כן, כן, כאן כבר תהיה חייבת להיות מכה ניצחת, בגלל שמרס, שבתאי ומרקורי, כולם ביחד יהיו פה בבית 8, במפה של טראמפ, ואז הוא כבר יבין שמספיק לשחק ולתעתע, ולשחק את כל המשחקים האלה, כי הוא כבר יצטרך לצאת להתקפה. כלומר, בוא נראה פה לסיכום, משהו מאוד גורלי עומד לקרות באפריל במפה של טראמפ. מרס נכנס כאן לטלה ב9 לאפריל, בית 8, מרקורי נכנס לטלה ב15 לאפריל, מרס ושבתאי ייפגשו ב18 לאפריל בתוך הטלה, כלומר שלושתם יחד, מרס, שבתאי ומרקורי, נפגשים פה על מעלה 7,
סביב ה-20 לאפריל. ותראו שזה נפגש ממש מול הנפטון, אתם רואים? כוכב התעתועים פה במאזניים והוויתוריים, וב-90 מעלות למרקורי במפה שלו, כלומר, כל הקו האדום הזה כאן הולך לפעול בצורה מאוד מאוד חזקה. כלומר, זה כבר מסכם ומציין נחישות, כבר צורך של מכה ניצחת ומוחלטת. אין ספק שיש לנו כאן מתקפה. אז כאמור, הקומבינציה הזאת בתלה, היא תעמוד כאן מול הנפטון, וב-90 מעלות כאן למרקורי. והוא יבין שהגענו לסוף הדרך. המיקום הזה, דרך אגב, עומד גם מול השבתאי בבית 11, במפת ארצות הברית, זה נמצא כאן. כלומר, תראו, השבתאי נמצא כאן, איפה שהמרקורי של טראמפ, והרבה פעמים הוא מאמת את ארצות הברית, עם תקשורת ודיבורים שהם לגמרי שונים. אז לא רק טראמפ יבין זאת, כל העולם והאומה האמריקאית יבינו. כלומר, יש כאן אינטראקציה מאוד מאוד משמעותית. אז טראמפ משחק את המשחק הכפול הזה לשתי מטרות. אחד, כנראה גיוס תמיכה עולמית, הוא מבין שחייבים לנצח ולסלק את משמרות המהפכה מאיראן, וזה דורש התגייסות עולמית, וניסיון לפילוג פנימי באיראן. הוא מנסה לבדוק אם קיים שם קו מתון, אולי דרך יושב ראש הפרלמנט, מוחמד בכר קליבאף, שאיתו ניתן לדבר. בסופו של דבר, טראמפ בוחן אם כדאי לפלג את הפלג המתון, אני מדגישה ממשמרות המהפכה, כי הם שולטים שם, אם יש להם מספיק אומץ, וככל הנראה אין להם, ואת כל זה הוא בדיוק רוצה להוכיח לפני שהוא פועל. והוא כמובן גם רוצה לגייס תמיכה עולמית יותר למעשיו, כי הוא מבין שיש פה את הגוף שנקרא משמרות המהפכה, וחייבים לנצח אותו ופשוט לסלק אותו מאיראן, וזה נורא קשה לעשות, עבור זה כל העולם צריך להתגייס. אז כמו שאמרתי, אין כנראה לפרק המתון מספיק אומץ, ואת זה טראמפ רוצה לבדוק. אז ביקשתי לקיים דו-שיח לילי, ותקשור עם המפה של טראמפ, כאשר אני מסמנת את השאלות שלי באדום, ואת התשובות בשחור, אז זה תקשור בליווי מטוטלת, שאני שואלת את התמונה שאלות. אני, גילה. אני רוצה כרגע להסתכל על התמונה של טראמפ, ולשאול אותה שאלות בתקשור ובמטוטלת, לדבר איתה באופן ישיר, ולקבל תשובות. טראמפ תגיד לי כאן, למה אתה עושה את כל המשחקים האלה? מה קורה כאן? תשובה, אני יודע את מה שכולם טרם יודעים, ואני רוצה להיות איתך כנה. את כל הדברים האלה נתניהו כבר סיפר לי בהתחלה. לא האמנתי לו, אבל עכשיו אני יותר ויותר הולך ומאמין לו. בואי נצא מנקודת הנחה שאני מודה בזה, שמשמרות המהפכה שולטים שם שליטה אבסולוטית באיראן, ואין שם בכלל עם מי לדבר. אז אין מה לעשות, צריך לסלק אותם משם, זאת בעיה עולמית. זה לא צריך להיות רק שלנו ושל ישראל, כי אנחנו עושים שם פעולה אווירית ללא ערף. אז למה אנחנו כאן בישראל כל כך צריכים לסבול, טראמפ? זה לא רק אתם בישראל סובלים,
אנחנו יכולים לפתור את הבעיה הזו בצורה יותר חזקה, אבל אנחנו רוצים להוציא את הנמר מהמאורה. אנחנו רוצים שהם יראו מה הם מסוגלים לעשות, וכל זה יקרה עד שהכוכבים שלי יעברו לטלה ב9 לאפריל, כפי שאת ראית, ושם אני אקח את ההחלטה והביצוע הסופיים. כי הם מסוגלים אפילו לראות לטווחים יותר ארוכים, ואז כל אירופה תרעד מפחד. הם מסוגלים גם לחסום עוד יותר את המעברים, וגם פה אירופה תרעד מפחד. כי אנחנו די יכולים לדאוג לעצמנו מבחינת הנפט, ואירופה פחות. זה מה שקיבלתי בתקשור, וביקשתי אישור מהג'מיני. האם זה נכון? גילה, ביקשת שיאשר את התמונה הזאת, והתשובה היא כן באופן מוחלט. עובדתית, ארצות הברית הפכה בשנים האחרונות ליצרנית הנפט והגז הגדולה בעולם. יש לה את היכולת להגיע לעצמאות אנרגטית כמעט מלאה. לעומת זאת, אירופה תלויה באופן קריטי ביבוא אנרגיה, בין אם מארצות הברית, מהמזרח התיכון, או בעבר מרוסיה. לכן ההצהרה שאירופה תירד מפחד, בעוד ארצות הברית יכולה לדאוג לעצמה, היא מדויקת לחלוטין מבחינה גיאופוליטית. ארצות הברית מסוגלת להחזיק מעמד במשבר אנרגיה יותר מאשר אירופה. המשך התקשור. יגיע מצב שאני אגיד לאירופה וגם למפרציות, שאני לא הולך לעשות את כל העבודה בשבילכם אם לא תשתתפו. בינתיים, כל עוד הוונוס בשור, זה כאילו שמתנהל משא ומתן. אני אוסף כוחות יבשתיים, ואני בהחלט אשים יד על המיצרים. גילה, האם אתה תפגיז להם את מקורות האנרגיה ותחשיך את איראן לגמרי? אני לא בדיוק עונה על השאלה הזאת, אני שומר לי את זה כקלף מנצח, אבל תאמיני לי שזה מעורר פחד עצום באיראן, וגם במשמרות המהפכה, כי הם כן מבינים שלא יהיה להם יותר מה לחפש באיראן אם זה יקרה, ואני רוצה שהם יבינו שאין להם מה לחפש שם בדרך הטובה, בלי לפגוע יותר מדי בציבור שלהם. אל תדאגי גילה, אנחנו פה צוות שלם, ואנחנו מתכננים פה כמו במשחק שחמט. צעד צעד מה שאנחנו צריכים לעשות, ושתדעי לך, הם מגבירים את האי-בהירות והפרופגנדה שלהם, משתוללים וצועקים, ניצחנו, אבל זה לא מה שקורה, ברור לך? תביני גילה. ופה אני ממש הרגשתי את הנחישות והמוחלטות. למשמרות המהפכה אין יותר מקום שם, העולם לא יהיה מקום בטוח, לא רק ישראל, כל עוד משמרות המהפכה יושבים באיראן, אני אומר לך את זה בהצהרה, בהדגשה, זו אקסיומה שאני לא מוכן לסגת ממנה, אין יותר מבחינתי מקום בעולם הזה למשמרות המהפכה. גם אם זה נראה לך כרגע שיש נסיגה, זה מצב רגעי. זה מצב אולי של הקרבה אצלכם במדינת ישראל, שאני חייב להגיד שיש לכם הרבה סבלנות, ויש לכם מערכת הגנה מצוינת שאתם מיירטים את רוב הטילים. אני עצמי לא האמנתי עד כמה המערכת שלכם כל כך יעילה. כל הכבוד לכם, אני נפעם וממש גאה בכם. טוב, אז כרגיל, אני גילה, אני מתחילה לאבד את הביטחון העצמי, נוכח כל מה שאני שומעת מסביב, אז אני רוצה לפתוח את ספר התהילים, ולראות שאני לא עוזה, לראות שאני לא מדמיינת, בבקשה. אז פתחתי את פרק סמך, הפרק שמדבר על כיבושי דוד, ועל כל העמים, ובמיוחד על ארם נהריים וארם צובא, תסתכלו, הנה. ארם נהריים וארם צובא, שזה סוריה ועיראק של היום, שזה מול שטח איראן המודרנית והמפרץ הפרסי, העותק של זה,
והנה פרק סמך בתהילים, מזמור תפילה ותלונה לאומית של המלך דוד, שנאמר בעת מצוקה צבאית מול אדום, המבקש עזרה אלוהית לאחר תבוסה ונסיגה. המזמור מבטא מעבר מייאוש לביטחון תוך קריאה להושיע את עם אדוני. המזמור מפורסם בביטוי, באלוהים נעשה חיל והוא יביס צרינו. אז מה משמעות המזמור? המזמור נכתב כאשר יואב בן צרויה נלחם בארם ואדום, ודוד חש בתקופת משבר שבה נראה כי אדוני זנח את ישראל. פסוקים ג' עד ה', כן? יש פה את ההקדמה, את ארם נהריים וארם צובה, וישב יואב ויך את אדום בגיא מלח 12,000, ואז יש פה פסוק ג', אלוהים זנחתנו וכולי, יראה טעמך קשה, השקיטנו יין תרעלה, וזה מה שכאן יש, ואז יש פה את הפסוקים ו' עד י', ביטחון בהבטחת אדוני ונחלתו, ואז יש את פסוקים האחרונים, תפילה אחרונה לאדוני שיסייע במלחמה. הנה. זה מה שיש, אתם רואים? כלומר, בוא נגיד שזה כבר נותן רמז, שיש כאן רצון בורא, והוא מזכיר לי כאן את ארם נהריים וארם צובה, אז ביקשתי מהג'מיני שיסרטט לי מפה של ממלכות קדומות אלו על המפה של היום, ותראו מה שקיבלתי. זה לא יאומן, תצייר לי ג'מיני את המפה של ארם נהריים וארם צובה יחסית להיום. בבקשה, תסתכלו, ארם נהריים, כאן זה ארם צובה, שזה בסוריה, וכל זה הולך כאן עד למפרץ הפרסי, איפה שכאן המפרציות, הנה ואבו דאבי וקטר, וכל מה שאתם פה רוצים, והנה פה המיצרים. יש רמז יותר ברור מזה לקבל בתהילים? אז זה בדיוק החיבור שקושר את הכל ליחידה אחת, המפה האסטרולוגית, המציאות בשטח והטקסט המקראי. בחייכם, אני קיבלתי פה בפרק סמך את גבולות איראן. מה יכול להיות רמז יותר ברור מזה? לשלוף בדיוק את זה. כאשר מזהים את ארם נהריים וארם צובה, שזה סוריה ועיראק של היום, כמרחב שבו דוד המלך נלחם כדי להכריע את האויב, כאן. אז אנחנו כאן, קודם כל רואים את המסדרון, שדרכו איראן חונקת את האזור, כן? אז אם טראמפ מתכנן מהלך על החיים על המוות, כפי שראינו במעבר של מרס לבית 8 בתלה, החל מה-9 לאפריל, הוא חייב לעבור ולטפל בכל המרחב הזה, כדי לנתק את ראש הנחש. אז למה הכוונות הנסתרות של טראמפ מתחברות לכאן? התעתוע האופטי, בעוד הוא מדבר על הסכמים ועסקאות, המפה שלו מראה הכנה לקרב בבית 8, והוא נותן לאיראנים להרגיש שהם מנצחים בהתשה, כדי לגרום להם להיחשף ולצאת מהמחבור, ואז יש את האולטימטום של 7 באפריל. ואז יש פה את ההכנה הקרקעית, כלומר יש פה הכנה קרקעית, כנראה בתהילים פרק סמך, כי המלחמה של דוד לא הייתה רק בהגנה, אלא בפריצת גדרות של האויב בשטח שלו. ומי יודע, אולי טראמפ מסתיר תוכנית למבצע בזק, שינטרל את היכולת של איראן גם להשתמש בעיראק ובסוריה, ארם נהריים וצובה, כבסיסי שיגור. כלומר, דבר ראשון, אולי הוא הולך לשים בכל האזור הזה חוצץ, שהם לא יוכלו להגיע לכאן, זה מה שהתהילים יראו לי. אין כאן חוכמות. אוקיי? אז הנה. אז אני ממשיכה בתקשור.
אז למה אתה כרגע משחק אותה שוטה הכפר? בשביל הדיפ סטייט, השמאל אצלי ואצלכם, והאיראנים שיותר מאמינים לדיפ סטייט ונופלים בפח, חזק, כי הם ובמיוחד האיראנים, כי הם כל כך רגילים לשקר או להסוות או להפיץ אשליות, אז הם נופלים בפח שלנו, ואני אלוף ליצור אשליות אצלם, אז שיוכלו אותה. אז פתחתי פה את פרק סמך בתהילים, ואני ממש לא מאמינה. בהתחלה זה נראה כמו רמז שלילי, אבל זו תפילת דוד, שהנה כבר כבש בעבר את ארם נהריים וארם צובא, ועכשיו הוא סובל, הוא מתפלל שאלוהים יושיע אותו, וכשאני מסתכלת על המפה שציירנו, אני רואה שארם נהריים וארם צובא נמצאות ממש בחלק של סוריה ועיראק, וזה יוצא ממש בגבול של איראן, אז טראמפ, אני פונה אליך ושואלת, למה התהילים נתנו לי את המפה הזאת? האם משם אתה תתחיל פעולה קרקעית? תענה לי. בואי נגיד, גילה, שיכול מאוד להיות בהחלט שכן, כי עצם הרמז שקיבל בתהילים, מכניס את האפשרות של פעולה קרקעית, שתצטרך לבוא לידי ביטוי, זה יצטרך לקרות מהאזור הזה, מהגבולות האלה, שזה מצפון סוריה ועיראק, ועד למפרץ הפרסי, משם זה יצטרך לבוא. כי את הרי ראית שבהתחלה ונוס נמצאת כרגע בשור, שהיא כאילו ונוס של הסכמים, בכל מהלך חודש אפריל, אבל במאי וביוני, גם מרס וגם המרקורי עוברים מתוך הטלה לשור. ומרס ישב בשור מאמצע מאי וכל יוני. והוא יעשה זווית חיובית ליופיטר שכבר מתיישר כאן בתוך מזל סרטן, וגם פה לשבתאי והוונוס במפה של טראמפ. ומרס בשור הוא כוכב המלחמות, הוא כאילו מלחמה על אדמות, כי שור זה מזל אדמה. כאן כבר יהיה כיבוש, וכאן כבר יהיה ניצחון, ופה כבר תיווצר קואליציה עולמית נגד משמרות המהפכה באיראן. יש עוד הרבה תוכניות לכך. זה מה שזה מראה, כי במפה של ארצות הברית, השור כאן הוא נופל בבית 6, שזה המפה של צבא, כלומר יש גם סימנים נוספים לשותפויות והצלחה, שבהחלט רואים אותה ביוני, גם במפה של טראמפ וגם במפה של ארצות הברית. אז תודה לך טראמפ, ממש הרגעת אותי. ובכן חבר'ה, זה היה מאוד מאוד מעניין, ועם כל הסקפטיות שלי, התהילים גמרו אותי לגמרי. זהו, נתנו לי נוקאוט, נתנו לי מכה ניצחת. הם הביאו לי את ארם נהריים וארם צובא, הם הביאו לי את גבולות עיראק וסוריה עם איראן. אין כאן רמז יותר ברור מזה, אין פה רמז יותר ברור מזה, ממש ככה. אז אני רוצה לסיום להשמיע לכם טיוטה של שיר, ואני חייבת להגיד שהג'מיני שדרג את עצמו בצורה בלתי רגילה, החל מהיום, מ-28 למרץ 2026, הוא שדרג את עצמו גם למודל פלאש 3, ושדרג את יכולת יצירת המוזיקה שלו, והוא גם מצליח סוף סוף בצורה די טובה לקרוא עברית אם נותנים לו ניקוד, אני נותנת לכם, זה עוד לא מושלם, אז אני נותנת לכם את השיר שהוא חיבר לכבודנו, אני רק זרקתי לו כמה מילים עם הרעיון, תיקנתי פה ושם את החרוזים, הוא חרז את הכל, הוא הלחין את הכל, הוא יצר את הכל. אז אבא ונשמע את זה לסיום, בהסתמך על פרק סמך בתהילים שיצא לי.
אוקיי. בואו נראה. העולם כולו עומד ומשתאה אל מול החידה שאיש לא מפנח. לאן טראמפ יפנה? מה הוא יעשה? האם הגורל בידיו יתפתח? האם הגורל בידיו יתפתח? ממזל דגים אל הטלה הנחוש, האין אנרגיה משתנה, המסע כבר חרוש. בין כוכבים רחוקים לתהי מתיק, הסוד הטמון את המתח יעמיק. מארם נהריים מקום האבות, דוד המת המלך יוצא לקרבות. על גבול פרס ומצרי הורמוז המתוחים, שם נכתבים הדפים המנצחים. המנצחים. האם זו הדרך? האם זו גאולה? טראמפ וישראל בתמונה גדולה. המלחמה שתפתח את השער לכל, כשהסוד העתיק יתחיל פה לפעול. האם זו הדרך? האם זו גאולה? טראמפ וישראל בתמונה גדולה. המלחמה שתפתח את השער לכל, כשהסוד העתיק יתחיל פה לפעול. הסוף מתחיל עכשיו.